מה אתה מתחפש בפורים? תראה לי לטייס דמוקרט. פיקצ'ו אחי, מה? היי, דה פיקצ'ו. קרמוץ, מצד. אני רץ, אני יודע. מיניון. עצמי. בטמן, כנראה לא הולך. מפלצות בעם, אשתי בעיה, יודע. יאללה, תחפש עליך לטרזן. יאללה. לתחפוש את זוגות הכתוב. שאלה מצוינת, כנראה לקציר. לעזרה, ספיידרמן עושים משפחה כזאת דיסני, חררה שלי, זה כאן דרמטי. וואי, לא יודע, יש לך רעיון? נראה לך, היה לטוב. לבירה, לא יודע. כנראה למלאך עכשיו. מלאך לבן, מה אתה מתחפש? מה זה ג'יזוס? אמא, יפה מהחיה, או חברה שלי. לא, תמיד. למה אתה מתחפש?